מסך ירוק, עבדנו עליכם. תסתכל לשם, תסתכל לכאן, תסתכל לשם ותסתכל לשם, נפיל אותם על הבטון אם לא תראה אירוויזיון. זה יפרם פרם פרנל פרנל. יאללה יא סלאם, שים לי חומוס חם, לא? זה יפנפרם פרנל חפרנל. תוסיף לי קצת חמין, כי זה לא משמין, לא? רצה לראות ריקוד, רצה לראות ריקוד, רצה לראות ריקוד, בלעד. שמאלה. אוי תל אביב, כמה הכל יפה לך, לא סתם אומרים יני סמק לבב אנוש. כאן חוגגים כמו באמצע הפבלה, ואצלנו אומרים שבסדר, ואצלם אומרים שטודו טודו.